Pnina Tamano-Shata, bonjour et shalom. Bonjour, shalom, shalom. C'est un plaisir de vous recevoir sur Radio J. Vous êtes la ministre israélienne de l'Alia et de l'intégration et vous menez actuellement une visite officielle en France. Je présente également le porte-parole de l'ambassade d'Israël en France, Simon Serossi, qui va traduire cet entretien. Bonjour. Cet entretien sera largement consacré bien sûr à l'Alia et l'intégration des Juifs de France en Israël, mais je voudrais que l'on démarre en parlant de vous, Pnina Tamano-Shata. רעיון זה התמקד בגדול בנושא העלייה והאינטגרציה של עולי יהדות צרפת בישראל, אבל אני רוצה לפני כן לדבר קצת עלייך. Alors vous avez immigré en Israël à l'âge de 3 ans avec votre famille en provenance d'Éthiopie et vous vous êtes distinguée d'abord comme responsable étudiante, avocate, journaliste à la télévision avant d'entamer une carrière politique. את עלית לישראל בגיל 3 עם משפחתך מאתיופיה והיית לפני כן סטודנטית, עורכת דין ועיתונאית לפני שהתחלת את הקריירה הפוליטית שלך. Vous avez été ainsi la première députée puis la première ministre israélienne née en Éthiopie. Quel regard portez-vous sur ce parcours assez extraordinaire? היית חברת הכנסת והשרה הראשונה ממוצא אתיופית בישראל. איך את מסתכלת על הקריירה המדהימה הזאת? אני מרגישה שאני רק בתחילת הקריירה, אבל אני יכולה לומר שארץ ישראל, ארץ העם היהודי, זה מקום שהוא, כן, יש בו הרבה מאוד אופציות. כמי שעלתה מאתיופיה בגיל 3, הדרך הייתה אמנם ארוכה, מורכבת, לא פשוטה, אבל בהחלט אני יכולה לומר שאת השאיפה שלי להיות חלק ממקבלי ההחלטות ומנהיגה ישראלית, אני מצליחה לממש יום יום כשליחות למען הציבור הישראלי. Alors, tout d'abord, je suis encore au début de ma carrière. Mais il est vrai qu'il faut dire que la terre d'Israël et l'État d'Israël est un endroit qui permet, même à des gens qui arrivent d'un autre pays, de grandir, d'avoir une belle carrière et de réussir leurs aspirations à être dans une position de pouvoir qui permet d'avoir une influence et un impact sur le pays. Alors vous êtes arrivé hier en France dans le cadre d'une visite officielle de 4 jours, la première d'une délégation israélienne depuis le début de la pandémie de Covid-19. Vous rentrerez mercredi en Israël aux côtés de 160 Français qui vont faire leur Alia cet été. Quel impact a eu l'épidémie de coronavirus sur le mouvement d'Alia des Juifs français? את הגעת לצרפת אתמול במסגרת ביקור רשמי של 4 ימים. זהו הביקור הראשון של משלחת ישראלית למדינה מאז פרוץ מגפת הקורונה. כשתחזרי לישראל ביום רביעי, תעשי זאת לצד 160 עולים יהודים צרפתים. איך מגפת הקורונה השפיעה על העלייה של יהודי צרפת לישראל? אז ראשית, אני יודעת שהקהילה היהודית בצרפת ובכלל צרפת חוו תקופה לא פשוטה יחד עם כל העולם מבחינת ההתמודדות עם הקורונה. אני הגעתי גם ללמוד את האתגרים של הקהילה היהודית, אבל לא רק, אני באתי גם להיפגש עם בכירי הממשל, ואני מתרגשת לחזור עם עולים חדשים ביום רביעי. המטרה שלי זה לראות איך אני יכולה לעזור למי נמצא בצרפת ובכל זאת רוצה להגיע לישראל, זו בחירה אישית, איך אני יכולה להסיר את החסמים כשרת העלייה והקליטה, וגם איך מחזקים את הקשר בין הקהילות. Alors, elle est très contente de venir ici et de rentrer avec des Olim Chadashim en Israël. Elle est venue aussi rencontrer des gens importants de la communauté juive en France et de voir comment faire pour faciliter tous ces processus et permettre aux gens qui le désirent de venir en Israël. מאוד היה חשוב לי ברשותך, גם לאורך כל תקופת הקורונה, לשמור על השמיים פתוחים, במיוחד ליהודים רבים שרצו לעשות עלייה, וגם כאלה שרצו לבקר את המשפחה. הייתה תקופה שאי אפשר להיכנס, ואנחנו אפשרנו למי שיש לו דרגה ראשונה, להגיע לישראל, וכך זה גם היום. C'était très important pour elle, pendant toute cette période compliquée du corona, de garder le ciel ouvert
et de permettre aux Juifs qui veulent faire leur alia de venir faire leur alia en Israël et aux gens qui ont un parent du premier cercle familial de pouvoir rendre visite à ses proches. Un frère ou une sœur, par exemple. Voilà, exactement. Donc, premier cercle familial, frère, sœur, père, mère, enfant, et de le faire malgré la pandémie du corona. Est-ce que la période a pu aussi servir comme un accélérateur de départ, notamment pour les Juifs qui ont connu, des Juifs français qui ont connu des difficultés économiques ces 18 derniers mois à cause du coronavirus? האם הקורונה זירז את העלייה של חלק מהיהודים, בעיקר היהודים שהמצב הכלכלי שלהם היה יותר קשה? צריך להודות על האמת, שבגל הראשון היו יהודים ששילמו מחיר, הקהילה היהודית שילמה מחיר מאוד כבד, והיו אבדות בתוך הקהילה, וראינו שזה גם גרם לאנטישמיות בכל רחבי אירופה. וזה דבר שגם גרם ליהודים רבים לפתוח תיקי עלייה ולהגיע לישראל. זה גורם דחיפה שאנחנו מכירים אותו. זה לא אומר שעכשיו לא מתמודדים עם אנטישמיות, גם עכשיו מתמודדים עם אנטישמיות. ואנחנו כישראל תמיד ערוכים לקבל את האחים והאחיות שלנו שרוצים להגיע ולהשתקע בה. C'est vrai qu'il faut dire que la période du corona a été très difficile pour les communautés juives à travers le monde, que de nombreux juifs ont payé un prix très lourd avec cette maladie, et que cela a aussi créé une vague d'antisémitisme qui a fait en sorte que de nombreux juifs ont décidé de faire leur alia et de venir en Israël. וזה דבר נורא לראות איך מקשרים, וביבשות שונות אנחנו רואים איך יהודים האשימו אותם בכל מה שקשור למחלה וניסו לקשר את זה ליהודים, בזמן שבעצם אולי אנחנו ראינו שיש פגיעה בקהילה או קורבנות בתוך הקהילה, כי אנחנו באמת קהילתיים, בתי כנסת ועוד דברים, אבל להפוך את זה לנושא אנטישמי, זה היה נושא שהקהילות השונות של יהודי העולם התמודדו. מדינת ישראל הראה לכך, אנחנו עושים שיתופי פעולה עם המדינות השונות כדי להיאבק באנטישמיות הזאת, ביחד כמובן עם הקהילות היהודיות. Ça a été terrible, il faut le dire, ça a été terrible de voir comment certaines personnes ont fait un lien entre les communautés juives et le fait qu'il y avait beaucoup de malades dans les communautés juives et l'antisémitisme et une montée de l'antisémitisme. Il est vrai que les communautés juives se retrouvent, sont souvent ensemble dans les synagogues, etc. Et c'est malheureux que pendant cette période, certaines personnes ont utilisé ces choses-là pour faire des actes antisémites. Et la ministre dit que nous avons travaillé là-dessus pour essayer d'arrêter ce phénomène à travers le monde. Voilà. Et vous le disiez, l'Alia des Juifs de France a été ces dernières années notamment motivée par cette montée de l'antisémitisme. Vous participerez d'ailleurs aux côtés de la ministre déléguée chargée de la citoyenneté, Marlène Schiappa, à une cérémonie devant l'hypercachère de Vincennes. Êtes-vous inquiète de l'évolution de la situation en France pour les Juifs? Est-ce que vous considérez par ailleurs que les autorités françaises font le nécessaire pour analyser et lutter contre les différentes formes d'antisémitisme? אז במהלך הביקור שלך את תהיי בהיפר כשר עם השרה הצרפתייה מרלן סיאפה. כשאת מסתכלת על צרפת, האם את חושבת שהרשויות עושות מספיק בכל מה שנוגע לאנטישמיות? ואם יש לך משהו להגיד בנושא? אז ראשית, צריך להבין שבנתונים שאנחנו מקבלים, ושאני עודכנתי, למשל רק בחודש מאי, חודש של שומר החומות, היו דיווחים של 100 תקריות אנטישמיות, מתוכם 20% על פגיעה פיזית, שבהשוואה לאשתקד לשנה קודמת, אנחנו מדברים על שנה שהסתיימה קרוב ל-400 מקרים לפי הדיווחים של הקהילה היהודית, וזה מה שמדווח, ולא מה שלא מדווח. La ministre dit qu'il faut savoir qu'en termes d'actes antisémites, 20% des actes antisémites étaient des actes physiques,
on parle de plus de 400 actes antisémites cette année, et c'est seulement les actes qui ont été, dont on a parlé. Il y a d'autres actes qui n'ont pas été dénoncés à la police ou aux autorités. לצד הדיווחים האלה אנחנו ראינו שלהבדיל מלפני עשור, אנחנו כן רואים שיש פחות הפגנות ושיש פחות סובלנות לשלטון על מחאות נגד ישראל, שזה בעצם האנטי-שמיות החדשה. אנטי-ישראליות זה סוג של אנטישמיות חדשה, ואנחנו רואים שהשלטון בהחלט מוביל למקום נכון, שהוא לא מגלה סובלנות לדברים האלה. On voit cependant que les autorités françaises ont été particulièrement fermes par rapport à il y a 10 ans vis-à-vis des manifestations anti-israéliennes violentes comme on avait pu le voir par le passé. Il faut dire qu'aujourd'hui, l'anti-israélianisme, antisionisme, les mouvements anti-israéliens, antisionistes sont une nouvelle forme d'antisémitisme, et dans ce domaine-là, les autorités ont fait preuve de beaucoup de fermeté. אבל מבחן האמת ומבחן התוצאה זה מה שחשוב. בסוף מדינה שחפצה חיים צריכה להשתמש בכל הכלים, כולל המשפטיים, נגד מי שמסית, להגיש כתבי אישום, נגד מי שפוגע, הוא צריך להיות מאחורי סורג ובריח ובכלא, ורק ככה מתמודדים נגד שנאת אדם, שבסוף מי ששונא יהודים פוגע גם באחרים ופוגע בחברה הצרפתית. וזה לא המצב עכשיו? הוא שואל האם זה המצב עכשיו? אתה יכול להגיד לי אם זה מספיק ככה או לא מספיק ככה. אני יכולה להגיד לך שכאמירה חד משמעית, כל מדינה צריכה לבדוק אם מכמות המקרים, תיקח את 100 המקרים, כמה הוגשו כתבי אישום. אם ב-20% פיזית, כמה הוגשו כתבי אישום. אם זה בהסתה ואנטישמיות ברשת, כמה מהם הוגשו כתבי אישום. זה השאלה האמיתית שגם הקהילה היהודית וגם אנחנו תמיד שואלים את המדינות השונות שרוצות להיאבק באנטישמיות. אני חושבת שיש יחסים מצוינים עם צרפת, אבל בסוף, בכל מה שקשור לאנטישמיות, זה מאבק בלתי מתפשר, כמו במאבק גם בטרור ובכל נושא שהוא סביב שנאת אדם ופגיעה באנשים. Alors je vais traduire cela. Au final, ce qui est important, c'est le résultat et de voir si les actes antisémites sont ensuite poursuivis. Est-ce que les auteurs de ces actes sont poursuivis dans les tribunaux et finissent derrière les barreaux? Parce que des actes antisémites, au final, et l'antisémitisme, c'est quelque chose qui a un impact sur le reste de la société. Et donc, c'est important que les autorités prennent les mesures nécessaires pour lutter contre ces actes antisémites. Et on peut le voir encore une fois, si lors d'actes antisémites, en fonction des statistiques que nous avons, les statistiques des gens et des personnes qui sont arrêtées et qui sont mises derrière les barreaux. ברשותך, אני גם רוצה להודות לשרת האזרחות, השרה מרלן. מרלן שפה. כן, מרלן שפה, שהיא, מחר אנחנו באמת עושות את הטקס ההזכרה והזיכרון. היא אישה יוצאת מן הכלל, שמתבטאת בצורה מאוד ברורה נגד האנטישמיות ותומכת בקהילות, אז זו הזדמנות גם להודות לה על השותפות. Et par la même occasion, je voudrais remercier la ministre Marlène Schiappa pour sa fermeté vis-à-vis de l'antisémitisme, pour le partenariat que j'ai avec elle. Et c'est une bonne occasion ici à la radio de le dire. Pnina Tamano-Shata, merci beaucoup d'avoir été mon invité cet après-midi sur Radio J. Je rappelle que vous êtes la ministre israélienne de l'Alia et de l'Intégration. Bonne visite officielle à Paris et à bientôt sur Radio J. Toda, toda.